שלכם, אם אני אראה לכם איך לעשות רשימה מקושרת, ככה שהתמונה שלכם תהיה קישור. קודם כל מתחילים מעמוד הראשי של הרשימות, פותחים רשימה, לא שמים בכלום ועוברים ישר לעריכת פריטים. מוסיפים בפריטים את התמונה שאתם רוצים שתהיה ברשימה, ולאחר מכן בטאפ של הקישור מוסיפים הקישור שאתם רוצים שיהיה. זה די פשוט ולא כולם יודעים את זה, אני לא ידעתי את זה במשך שנה, אבל זה באמת עובד וזה קל וזה נוח. אז כן, כמו שאמרתי, התמונה הולכת לפריטים וברשימות עצמם לא רשום כלום בכותרת רשימה. וזהו, אפשר לראות עכשיו שהקישור עובד כמו שצריך, ושזו דרך נורא נורא נוחה להכניס דפים לתוך הרשימות שלכם. ואני ממש מקווה שעזרתי, כי אני חושבת שזה משהו שיכול לעזור להרבה בלוגים, ומקווה שתחזרו לבקר.